אוטונומי נהדר של הברית הכחולה, 700 כבר בתוך הספיקר הכחול, עוד מאוד אחד שמתפספס. הפתרון קל לברית האדומה, ברית מספר 2, 29 נקודות, לעומת 24 לברית מספר 6. אנחנו מתחילים את השלב האוטונומי. הם כבר עתידים, אורביט עם נוט ראשון שמתחספס להם בשנייה האחרונה. יש לשחקים הגנה קשה לניג'ות מחדרה. עם דליברי מצוין של אמלי, לצד האדום, עוד נוט ראשון של אורביט לתוך האמפ האדום. הנוטים ממשיכים לעוף מצד לצד, לצד האדום. עוד נוט בתוך הספיקר האדום, אמפליפיי. לברית האדומה, יתרון משמעותי. לברית מספר 6 בצד הכחול, 50 נקודות לברית הכחולה, 41 נקודות לברית האדומה. עוד נוט של רובו-אקטיב בתוך האמפ, חברה, מתפקדים, בנוט, בתוך הספיקר הכחול. האם הברכה של רשאית תברך גם את הברית הכחולה? עוד נוט אחד. לתוך הברית הכחול. הנוטים ממשיכים לעוף מצד לצד, עם פער מאוד קטן בין הקבוצות. אמפליפיי אדום, עוד נוט, שאף מחוץ למגרש של אורביט. כלים שסתקבים לראות עוד נוט לתוך הספיקר הכחול. הם הצליחו להכניס עוד נוט ולגשר על הפער מול הברית האדומה שרק הולך ונפתח. אורביט עם אמפ כחול. אימפקט ממשיכים לאסוף נוטים מהצד האדום של המגרש. עוד נוט אדום של אורביט. הם ממשיכים לדליברי בהגנה על נינג'אז שמצליחים לעקוף אותם. עוד לא מוצלח של סטיפן לספיקר הכחול. יתרון גל לברית האדומה, 45 שניות לסיום. עוד נוט אדום, עוד נוט כחול. הכל יכול להיות 40 שניות אחרי שהמשחק. רובו-אקטיב, אוספים עוד נוט אדום של אמלי בתוך האמפ האדום. אורביט יורים לספיקר האדום. אמפליפיי אדום, 84 נקודות לברית האדומה, 25 שניות לסיום. לא שאף הקבוצה של רובו-אקטיב. הקבוצות הכחולות כבר מתמקמות לסיום עם 20 שניות אחרונות במשחק. רובו